טוב, האקדח פרוק, אין מחסנית, הכל בסדר. כל הזמן אומרים לכם לבדוק שהאקדח מתאים ליד שלכם. מה זה אומר מתאים ליד שלכם? כשאתם שולפים את האקדח ומחזיקים אותו כמו שצריך, האצבע אמורה לשבת על ההדק, אני לא מכניס, שהכרית הראשונה של האצבע האמורה, ההדק תמצא במרכז של הכרית. עכשיו, אם האצבעות שלכם, אצלי זה בול, דרך אגב, אם האצבעות שלכם ארוכות יותר, או שהיד קטנה יותר, הדברים האלה משתנים. אם אתה תלחץ על ההדק והקצה של האצבע הוא זה שלוחץ על ההדק, אז בעצם האקדח שלך יסטה טיפה שמאלה, ואם המפרק של האצבע הוא זה שילחץ על ההדק, אז הקנה יפנה טיפה ימינה. כמובן שאפשר להתאמן ולדאוג שבשליפה מהירה היד תשב כמו שצריך, אבל היורים מתחילים זה בטח פחות נוח, ולכן זה מה שאומרים כל הזמן, לבדוק שהאקדח בעצם מתאים ליד שלכם. עכשיו צריך לדעת, אני עכשיו יעלה סרטון צילום הקלטת מסך. זה מצדה סלים, הרבה אנשים קונים את האקדחים הקטנים, המוסלקים, אבל צריך לזכור מה שנקרא אקדחים שהם כמו הגלוק 19, גלוק 19 זה אקדח שהוא אקדח קומפקט, הוא לא פול סייז. ההבדל בינו לבין בין 43 לגלוק 19 זה הבדל של קנה טיפה יותר ארוך והוא טיפה יותר רווה, כי המחסנית שלו דו-טורית לעומת 43 שהיא חד-טורית, והקנה ממש אולי 2 סנטימטר, אולי משהו כזה. אני עוד שנייה יצרף לפה את האתר שמשווה בין האקדחים, ואם הייתי יודע את הדבר הזה לפני שרכשתי אקדח, אז אולי אני הייתי שוקל לקנות אקדח כמו הגלוק 19, ה-CZ P10, זה אקדח דומה, הרמון, הבולים, יש כל מיני שהם בערך באותו גודל, כי כמה שהקנה ארוך יותר, יש פחות רטע והירי יותר מדויק. אז מתחמשים חדשים, כדאי שהם ישקלו את הדבר הזה. אז כמו שאמרתי לכם, הנדגן הרו הוא בעצם אתר שמשווה בין אקדחים. אתה בוחר איזה אקדח להשוות עם איזה אקדח. אז כמו שאמרתי לכם, פה אני אקח את הגלוק 19 מול הגלוק 43. אתה מתחיל לחשום לו. הנה, בואו נלך לגלוק 19. זה לא משנה, מוס, זה רק כזה שמוכן להתקנה של אמצעים כמו כוונת השלכה, הוא מחורסם וכאלה שלו, אבל הם כולם דומים, זה רק הדור. אז בואו ניקח לדוגמה את הגלוק 19 דור 5 מול גלוק 43X. גלוק 43X. בסדר? ואנחנו רוצים קומפר. אז הוא אומר לך את האורך של את הרוחב בסנטימטרים, את האורך ואת כל המידות, ואתה יכול גם לראות, הנה, אתה רואה שהקנה טיפה יותר ארוך, האקדח יושב, הקנה טיפה יותר ארוך. עכשיו אתה יכול לראות גם, הנה, אקדח על אקדח, רואים את ההבדלים. עכשיו אנחנו רוצים לראות את זה ברוחב.
הגלוק 19 טיפה יותר רחב מהגלוק 43, בגלל שהמחסנית שלו היא דו-טורית לעומת חד-טורית. ואפשר לעשות פה השוואות וכל מיני דברים, אקדחים אחרים. אז צריך להבין שהגלוק 19 זה אקדח שהוא גם ככה, הוא לא פול סייז, הוא לא גלוק 17, שהוא עוד יותר גדול. ולכן זה אקדח שאין בעיה להסליק אותו. כאילו זה לא הבדל כזה, זה לא עוד חצי מטר ללכת. זה אקדח שאפשר להסליק אותו, והוא הרבה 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 יותר נכון לירי מול הגלוק 43. אז זה משהו שאנשים חייבים לשקול אותו ולהבין, וכל הזמן מחפשים אקדחים קטנים, אקדחים קטנים. זה האקדח קטן, אבל ליורה הבסיסי שלא עושה עשרות אימונים כדי להגיע לרמה, אני לא בטוח שהאקדח הקטן הזה זה הדבר הכי נכון לעשות. כמובן שכל אחד יעשה את השיקולים שלו. שיהיה בשורות טובות לעם ישראל והרבה הרבה בריאות.